יושב בהרצאה ליד סטודנט יהודי ואני רוצה שהוא ידע את הסיפור שלי. בנסבי לי, يعني هذه هي هويتي ومنفعش انا اخبي هويتي عشان الثاني بخاف منها يعني شيء مقام مش بلي مش انا ارجش بو شيخوت. בתור אזרחיות ואזרחים יהודים, אנחנו כמעט ולא מכירים את אזרחי ישראל הפלסטינים. עבור רבים מאיתנו השפה הערבית היא שפת האויב, אנחנו רואים מעט ערבים בטלוויזיה, בדרך כלל בחדשות ובדרך כלל בנושאים ביטחוניים. לרובנו אין כמעט הזדמנויות לפגוש ערבי או ערבייה במפגש של שווה בין שווים, ועוד לא אמרנו כלום על הטירוף שאוחז בכולנו בתקופה האחרונה. האמת היא שאנחנו פשוט לא מכירים האחת את השני, ואת זה חייבים לשנות. אני לא נראה כמו טרוריסט, לא נראה כמו כלום, אני פשוט ערבי, נראה כמו ערבי. אני חושב כתיר, אני בטלו עליי זה בטריאה, מש, או היה איג'אט פענדה שנטה, ענה פעש, כששנטה פי. בהמון מקומות, זה כן די מאיים. בתקופה הקרובה נראיין מעט צעירות וצעירים פלסטינים אזרחי המדינה, שיספרו על חייהם בישראל של 2015. את הרעיונות נערוך לסרטונים קצרים שיופצו מדי יום ברשת. להפקת הפרויקט אנחנו צריכים לנסוע ברחבי הארץ עם צוות צילום, לערוך, לתרגם, להכין כתוביות, להעלות לרשת ולהפיץ. בשלב זה אנחנו במגעים עם קרנות לגיוס חלק מן הסכום, אך חסרים לנו עוד 25,000 שקלים. כאן אתם נכנסים לתמונה. אנחנו מבקשים שתשתתפו בפרויקט בתמיכתכם הכספית, אך לא רק. בהתאם לגובה התמיכה, תוכלו לצאת איתנו לצילומים, להמליץ על מרואיינים, לראיין ואף להשתלב בעריכה. תמיד רציתם להיות יוצרי טלוויזיה ולהשכין שלום? הנה הזדמנות מרתקת. עזרו לנו להסיר את מעטי הפחד, לראות את האנשים שמאחוריו. תודה. חוק שוויון ההזדמנויות בעבודה קובע שאסור להפלות בין גברים לנשים. המעסיקים מצידם מצאו מנגנונים אחרים כדי לשמר אפליה ולשלם שכר נמוך יותר לנשים ביחס לגברים. אחת הדרכים לעשות זאת היא באמצעות החתמת עובדים על סעיף סודיות בחוזה העבודה ולאסור עליהם לחשוף את תנאי העסקתם. זה כתוב בחוזה ואתה חותם על זה שאתה לא יכול לדבר על השכר שלך. אני הייתי עורך דין. אני עדיין עורך דין, אבל עבדתי במשרדים. והיה כזה, היה די אסור לדבר על השכר. אין סיבה שאנשים לא ידברו בינם לבין עצמם. כדי להימנע מאפליות, במיוחד אם זה עובדים באותו דרג, אותו מעמד. תחת מעטה הסודיות של חוזה העבודה, לא ניתן לאכוף את חוקי השוויון. לכן, שדולת הנשים מקדמת בימים אלו הצעת חוק, שתחייב את המעסיקים לקיים שקיפות בחוזה העסקה של עובדיהם. בשנים האחרונות נהיה טרנד אמריקאי של להכניס לחוזה העסקה, סעיף שאומר שאסור לעובדים לדבר אחד עם השני על תנאי העסקה שלהם. מסתבר שיש יותר גברים שמוכנים להיכנס לבוס ולהגיד אני חושב שאני שווה יותר, מגיע לי העלאה במשכורת, ומסתבר שיש פחות נשים שנכנסות ועושות את התנועה הזאת. אבל במקום שבו נשים יודעות שמישהו שיושב במשרד לידן ועושה עבודה דומה לשלהן מרוויח 2,000 שקלים יותר, אז כן יש יותר נשים שיגידו סליחה, אני חושבת שמגיע לי. מי שלא ירצה לומר את התנאים שלו, אז הוא לא יאמר. אבל האפשרות שאפשר לדבר עם מישהו אחר ולא לאסור את זה, זה נשמע לי הזוי שאנחנו בארץ דמוקרטית, זה לא יכול להיות דבר כזה, ששני בני אדם לא יכולים במקום העבודה לדבר גם על הטבות השכר שלהם. זאת בעצם הצעת החוק. לא יאסור מעסיק על עובדיו, בין בחוזה ובין בכל אמצעי אחר, לחשוף מידע אודות שכרם ותנאי עבודתם. מה שמעניין פה הוא שבשש מדינות בארצות הברית, שבהם סעיפי איסור סודיות השכר חוקקו ברמה מדינתית, אנחנו רואות במפורש שצומצמו פערי השכר. זאת אומרת, הוכח לנו כבר בעולם שהדבר הזה משפיע בפועל במציאות ומביא לצמצום פערי השכר, ולכן זה באמת לא רק הצהרתי. אני לא חושבת שמה שאנחנו מבקשים מהם זה לשלם יותר, אנחנו מבקשים שזה יהיה שקוף. ואני מבקשת מהם שיגידו, אני רוצה לשלם לעובד הזה יותר, כי הוא הביא לי יותר לקוחות, הוא מביא לי יותר רייטינג, הכל בסדר, אנחנו לא באים לשנות כאן את השוק החופשי. ייתכן והחוק החדש, אם אכן יעבור ויוביל לשקיפות השכר, יוריד מכשול נוסף שניצב בפני עובדות ועובדים במאבקם על שכר שווה ושיפור תנאי העבודה.
כך נראות ההכנות לחתונה בכפר אום אל-חיראן. אולם גדול וקייטרינג יקר אין כאן, אבל הגבעות של צפון הנגב מספקות את התפאורה לחגיגה. הדרך לכפר לא סלולה וחברת החשמל עדיין לא טרחה להגיע למקום, אבל כל אלו לא מפחיתים מההתרגשות. סיור של נשים במסגרת ביקור סולידריות בכפר סיפק הצצה לחיי התושבים. אני למדתי לימודי מזרח תיכון פרטי בערבית. שכתי, למדתי תואר שני, עכשיו לומדת תואר שני, מנהל המדיניות ציבורית. כל החיים חייתי, כאילו, היה המים בברז, יש דוש, יש הכל. עכשיו אנחנו רק בג'ריקנים שמים את המים, בברזין, בקושי יש מים, כאילו זה טפטוף. כשאנחנו רוצים מים חמים, אנחנו שמים על האש, וזה לפעמים המים, בכלל אנחנו קונים המים מחורה. המדינה מתכננת להרוס את הכפר אום אל-חיראן, לגרש את תושביו ולהקים במקומו יישוב יהודי חדש בשם חיראן. احنا ما بدنا نرحل وهي قريتنا احنا انخلقنا فيها ترم الحيران لا تنهز ترم الحيران هي بلد قريه غير معترف بها اليهود بده يحتل قريتنا واحنا ما بدنا نخليهم يحتلوها بتخلا هي هورسين بايت تايم אחר כך קפצו להרוס כפר שלה כמו אל-עראקיב. אחר כך התחילו להרוס לנו את החקלאות שלנו. התחילו לעקור את העצים שלנו, עצי הזית והתאנים והענבים שאנחנו אוכלים מהם. והיום הרשו לעצמם, המדינה הרשתה למשטרה ולצלפים, לראות בצעירים או בבדואים מי שמתנגד לפעולות של המשטרה. חבר'י, יהודים וערבים, אנחנו מפליגים בספינה אחד. אם הספינה הזאת תטבע, כולנו נטבע. ואם הספינה הזאת תגיע לחוף מבטחים, אז כולנו נגיע לחוף מבטחים, לכן אנחנו זקוקים למאבק שלכם איתנו. אני אומרת לממשלה ולנתניהו, אנשים חיים כאן אלפי שנים. גם תחיית לפני עשרות אלפים של שנים, מה הבעיה שלך לחיות עם אנשים האלה? למה או אני או אתה? למה לא אני ואתה נחי ביחד? ומסוכן, וכבר יצא לי כמה פעמים שכמעט נדרסתי שם עם חברות שלי. לא אכפת להם, הילדים שלנו הם מספרים, הם הולכים לפי שם משפחה, הם הולכים לפי אזור מגורים. בניין המועצה המקומית בית ג'אן, 25 מדרגות, חייבים אנשים לעלות בכדי להגיע למחלקת שירותים חברתיים בבית ג'אן. אני חושב על זנות כדבר שצריך להיות חוקי. כך נוצר מצב שהייתי צריכה להוציא אותו בעצם מהמסגרת שהוא מכיר, מהחברים שלו. הכתבות האלו הופקו על ידי עובדים סוציאליים. הן עוסקות בעוני, בקשישים, בהתמכרויות, בנוער בסיכון, בזנות ובתופעות חברתיות נוספות. גם אם הנושאים הללו בחלקם מטופלים על ידי התקשורת, הכתבות שם לא בהכרח מקדמות שינוי או תיקון המצב. סוכני השינוי שבשטח, העובדים הסוציאליים, לא פעם נעדרים מהסיפור התקשורתי ונמצאים מחוץ לאריזה החדשותית והנוצצת שנועדה לקדם רייטינג. העובדים הסוציאליים נמצאים בדרך כלל כצופים בנושא הזה, הם לא פעילים בנושא הזה. מרביתם לא מעורבים בנושא של מדיה, לא מעורבים בהפקה של כתבות קהילתיות. הם מיומנים מאוד בשיטות של עבודה קבוצתית, של עבודה עם יחידים ועבודה קהילתית, אבל הם לא משתמשים במדיה כאמצעי לשינוי חברתי.
אמנון, מרצה בבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה, יזם את הקורס שיווק חברתי ומדיה בעבודה סוציאלית, המיועד לעובדים סוציאליים. הקורס עוסק בהיבט של עבודה קהילתית, מנהיגות ושינוי מדיניות, ונוגע לכלל העובדים הסוציאליים. המטרה העיקרית בסופו של דבר היא להקנות לסטודנטים יכולת להפיק בכוחות עצמם כתבה. היום אנחנו בעידן של הפייסבוק, אנשים לא כל כך קוראים. הם רוצים לראות, הם רוצים להתרגש, הם רוצים לשמוע, הם רוצים אקשן. מוסטפה, עובד סוציאלי, הפיק במסגרת הקורס כתבה שעוסקת בתופעת הירי כאות שמחה בחתונות בחברה הערבית. אני רוצה גם להביא את הקול של האוכלוסייה שממנה אני מגיע, להביא כתבות אחרות, לשווק משהו אחר. בכללי, בתור עובדת סוציאלית, זה פשוט לא עלה לי למיינד בכלל העניין של לעבוד עם מצלמות או באמת לצלם את הסיטואציה שאני רואה. זה משהו שפשוט לא הכרתי ולא התנסיתי בו, וכיום אני רואה בו כלי חשוב. המיוחד בקורס הוא שילוב בין גישות לשינוי ושיווק חברתי, יחד עם הפקת כתבות וסרטונים קצרים ויישומם באתרים חברתיים. בכיתה נלמדים שלבים בפיתוח הכתבות, החל מהרעיון, דרך התחקיר, צילום, עריכה ועד בניית אתרים. הסטודנטים מתחלקים לצוותים המכינים כתבות בנושאים של רווחה ושינוי קהילתי, ועומדים לרשותם ציוד צילום, הקלטה ועריכה. אמנון, יחד עם רנה סמן ג'וברן, מתאם את הקורס, מתדרכים סטודנטים גם באופן פרטני. לקראת סיום הקורס, לכל צוות יש כתבה שהכין, והיא מוכנה לשידור, להפצה ולדיאלוג באתרים החברתיים. אני חושב שזה מאוד, מאוד חשוב שאני, כעובד סוציאלי, שאני בא לצלם עם מיקרופון, עם המצלימה, עם שאלות ברורות, ספציפיות, שולט בחומר, יודע מה נשאל, יודע מה אני הולך לשאול, יודע להתמודד עם השאלות שישאלו. זה מראה על רצינות. היה לנו גם כל מיני התנסויות בזה, זאת אומרת, צילמתי כבר איזושהי כתבה, ואז הצגנו אותה בכיתה ואמרו מה הטעויות, איך עדיף לצלם את זה יותר טוב. דיברו איתנו על איך לצלם, איפה המרואיין צריך לשבת, איפה המראיין צריך לשבת. שותפה נוספת לקורס היא הטלוויזיה החברתית, שהעבירה חלק מהשיעורים בנושאי צילום ועריכה, והיוותה דוגמה למודל של עיתונות עצמאית, המחוברת בנשמתה לאקטיביזם ולשינוי חברתי. במהלך הקורס הפיקו הסטודנטים מגוון כתבות בתחומי הרווחה והקהילה. בעצם זה שהם כל יום חוות התעללות וטראומה, וחוסר שליטה מוחלט, בחיים שלהם, בגוף שלהם, ברגע שלהם, אומר שהם זקוקות למערכות הגנה. יש פה חינוך חובה, ופותחים את הילדים מגיל 3, בואו במערכים כולם חינם, אבל שאין מספיק מבנים, אז רגע, חכו, זה בא לחשבון ילדים. הידע מהשטח, ממקור ראשון, שנמצא בידיהם של העובדים הסוציאליים, היה צריך להפוך אותם למחוזרים על ידי התקשורת בדיווחים חברתיים. הרי נוכחותם כבר הוכיחה כי היא יכולה להעצים היבטים חשובים של מנהיגות ושינוי חברתי. אין ספק שמתן כלים לעובדים סוציאליים כדי שיפיקו בעצמם את הכתבות ללא תיווך של גופי התקשורת ותוך הישענות על הרשתות החברתיות, הוא עצמו שינוי חברתי. חלק מהסטודנטים מציינים בסיום הקורס שהם מעוניינים להמשיך בתהליכים האלה. מתוך הניסיון שלנו, חלק מהסטודנטים אכן עושים שימוש בעבודה שלהם לאחר סיום הקורס. למדתי איך לא לפגוע, למדתי איך לשדר אמפתיה. היו דברים שקצת זרים, אבל היה תענוג להביא את הדברים המאוד זרים ולחדור אותם לעבודה סוציאלית, וכדי שהם באמת ישמשו למטרה של שיווק חברתי, סיווג קהילתי, ולקדם שינויים בחברה. For the past week, we have been attacked, if you want, stormed by Israeli police, special units of police who came on last week on Tuesday, first of all, 40 soldiers came with their weapons and with their masks. The patient that they were chasing was a
15-year-old boy who was already in custody. And they have found some documents on him, a prescription from Makassar Hospital, so they came to chase his file. The next day, they came in again with even bigger numbers of police, this time chasing the hard disk or the computer where we keep our security cameras information on. They stayed for 1 hour in front of the neonatal unit, closing it almost. It is against all humanitarian laws or international laws, even I'm sure Israeli law. If we were Hadassah or Sha'ar Sadiq hospitals, they would never have done that. The staff were very upset and angry, and they were becoming a crowd, and the soldiers were looking very intimidating. There could have been shooting and fight and a battle and a clash inside the hospital. On the third day, which is last Thursday, we were protesting against what has happened in the first 2 days. Mm-hmm. And in actual fact, they came and to the hospital. And because they saw that we are protesting, they hit us with gas canisters, with sound bombs, and with the plastic bullets. It is a show of an excessive force to tell everybody, I think, in East Jerusalem that nobody, no medical facility, no health worker, is beyond being intimidated and beyond being harassed. And also to make sure that no patients come to visit us, because everybody will be worried about their medical files being in Israeli hands. Today, the Israeli soldiers are harassing everybody in East Jerusalem, and they're also making it clear that they are going also to harass the medical institutions, a hospital like Makassar Hospital, which only gives the best medical service and the best and a humanitarian service for anybody who comes to its door, whether they are Jew, Christian, Muslim, black, white, and whatever political ideology they carry. We don't care. We are here to save patients, and that is it. עיסאוויה, לילה, גנרטור עובד, והנה מראה מחמם את הלב. הזדמנות של הציבור לתרום ולהכיר תודה לשוטרים ולחיילים. יש כאן חייל רעב? מה קורה כאן? לא יודעת מה קורה כאן, אבל יש ריח של הרבה בשר על האש. אנחנו פה בתחנת דלק לכניסה לעיסאוויה, 12 בלילה. מה עושים פה כל הדגלי ישראל האלה? באנו לעשות מצווה, אנחנו נהיה בצוהר. מי אתם? סתם, באנו מה... סתם, בסבבה. אנחנו נמצאות פה באזור, הרחנו ריח של על האש, וראינו שיש... אולי באנו להחזיר אהבה ללוחמים שלנו ששומרים עלינו יום ולילה. עמדת הקייטרינג מנוהלת על ידי אזרחים ועמותות, וקטנועי זקה ומדה, כך מספרים, מסייעים בשינוע האוכל לחיילים ולשוטרים. אנחנו אזרחים, חבר'ה שהתארגנו לבד, עוזרים לנו חבר'ה מזקה פה, צדיקים, עוזרים לנו חבר'ה של זקה, אזרחים, התארגנו, באהבה. הסטוסים של זקה מסיעים את האוכל ממקום למקום. של מגן דוד אדום. שמי חייל רעב זה SOS, זה סוג של חירום. כן, היום בזמן שהיה על האש, עושים על האש, עבר מישהו, ירימו לו כל הבגדים, תוריד ככה, תעשה ככה, בשביל ככה, שהם ירגישו, ירו, האנשים הצעירים הבאו, אלה המתנחלים שבאו לאכול עם החיילים, שירו איך הם עובדים, איך עושים לכם על הפלסטינים. תכלס לא הבנתי למה כאן דווקא. כי זו נקודה מאוד אסטרטגית שהרבה כוחות עוברים פה. הם עוברים פה, יש להם גם איזה תרגיל. רוב הכוחות נמצאים באזור הזה שלהם, לא? רוב הכוחות נמצאים באזור הזה שלהם. הם באים כדי לקחת אותם. חלק פליטים שועפאט, עיסאוויה, עבדאליה. רוב כבישי הגישה לשכונות הפלסטיניות נחסמו. מבט זריז על תהליך הבדיקה מלמד שאין בעיה לצאת מהן עם סכין. נראה שתפקידם של החיילים והשוטרים הוא בעיקר הרתעה, הפחדה והשפלת התושבים. והנה, היה לילה גם שמו דגל ישראל מעל מילה שכתוב בכניסה של עיסאוויה, שמו דגל בכוונה להרכיז את האנשים. מאחורה שלי ארץ נוי אביונה, למלכה אין בית, למלך אין כתר, בשבעה ימים
וסגריר וגשמים כל היתר. אך שבעה ימים הורדים פורחים, ושבעה ימים הטללים זורחים, ושבעה ימים חלונות פתוחים. בכל קבצנייך עומדים ברחוב ונושאים חברונם אל האור הטוב. בכל קבצנייך שמחים. שלי אביונה ומרה, למלך אין בית, למלכה אין כתר, רק אחת בעולם את שבחך אמרה, וגנותך חרפתך כל היתר. ועל כן אלה לכל רחוב ופינה, לכל שוק ופינה,